דופק מהידיים של לאומי ביד לידה ואומר מי בית מי בית, ואומר לו לאומי מי בית מי בית, והיכנס לפוזיישן האחרון במכבי תל אביב דויד סמית בגובו של רד. שלוש שניות, שמונה עשיריות, שוויון מאה. האם אנחנו בדרך להערכה שנייה, או שהפועל תל אביב תספיק להכריע את ההתמודדות הדרמטית הזאת? ליונס מקבל, אין לו הרבה זמן, ליונס עכשיו לטבעת, ליונס קולע, והשאלה אם זה היה בזמן. הפועל תל אביב כבר חוגגת, ואני מזכיר לך שהיה משחק נגד מכבי ראשון לציון, שהפועל תל אביב ניצחה עם רמי אדר, בדיוק, עם סל בשנייה האחרונה. העסק הזה טעון בדיקה לכל הפחות. השופטים החליטו סל, שופטים מרחו. בוא נראה שוב, ליונס משחרר בזמן. מרק ליונס הוא ווינר ענק, דני פרנקו. ואחרי שהחתית זריקות עונשין, דיברנו על זה קודם, שיכולו כבר להבטיח את הניצחון להפועל תל אביב אחרי 40 דקות, הוא בא עם המהלך האחרון הזה. אתה יודע, היה אותו משחק עם הסל של גוני ישראלי, היום זה התהפך לצד של הפועל תל אביב. ניצחון מאוד מאוד חשוב להפועל תל אביב, שהייתה היום יותר טובה מהפועל חולון בלא מעט שלבים של המשחק. שמע, אני עוצר אותך רגע, כי יש שם תמונות נוראיות עם אפי בירנבוים והקהל.